שבוע טוב, עברנו את פורים ואנחנו עדיין בשמחה. משום כל חודש אדר וכל חודש ניסן בעצם חודשים של שמחות, של שמחה. אני רוצה להתייחס לפרשת השבוע, לעובדה שאנחנו 30 יום לפני החג, וההלכה הראשונה בשולחן ערוך, בנוגע להלכות פסח, ש30 יום לפני החג שואלים ודורשים בהלכות פסח, אז אנחנו מוכרחים להזכיר את פסח. בפרשת השבוע זה כי תישא, וגם כן זה פרשה מיוחדת, אחת הפרשות המיוחדות לפני פסח, פרשת פרה. לפני כמה דקות הגיעה לי שאלה לאתר באינטרנט, ואני אקריא לכם את השאלה. השאלה, מה דעת הרב על העובדה של הרבה הורים שולחים את ילדיהם לבית כנסת שהם רכובים על אופניים? וזאת הייתה השאלה, ואני צריך לענות לזה, ואני חשבתי שאני אענה מיד, משום שזה קשור למשהו שכתוב בפרשת השבוע. בפרשת השבוע, עוד פעם, בפרשת כי תישא, יש את האזהרה לעניין שבת, שמירת שבת. אבל כשאנחנו מוזהרים בעניין שמירת שבת בפרשתנו, כתוב, אך את שבתותיי תשמורו. זאת אומרת, ההזהרה על שמירת שבת מובאת בלשון רבים. ולמה? כל אחד צריך לשמור את השבת. אלה החכמים מסבירים שלא רק אתה צריך לשמור את השבת שלך, אתה צריך לעשות כמיטב יכולתך, להשפיע על אחרים של לשמור את השבת. משום שאם מישהו בסביבה שלך לא שומר את השבת ולא מקפיד ולא מעריך, אז זה משפיע עליך. אנחנו לא חיים לבד באי. יש כל דבר ודבר משפיע על השני. לכן אני מאוד מודה למי ששאל את השאלה, משום שהשאלה במקומה זה לא נכון לתת לילדים לרכב על אופניים שני גלגלים בשבת. אז אנשים אומרים לי, אבל זה לא כתוב בתורה. נכון. הרבה מהדברים שאנחנו מקיימים ולא עושים או לא עושים על עצמנו לא כתובים בתורה. ולא בתלמוד גם כן. ואנחנו מבינים שבתלמוד ובתורה לא כתוב על אופניים, אבל דברים דומים כן כתובים. כל מיני חששות שהיו לחז"ל, ולכן אסרו כל מיני דברים קיימים גם כן לגבי אופניים. אני יכול לתת לכם דוגמה. למה לא לרכב על אופניים בשבת? בין היתר, אנחנו יודעים שמי שיחרב על האופניים, הרבה פעמים קורה, הגלגל שרשרת נקרעת, נופלת, יש פונקציה, יש בעיה עם הגובה של הכיסא, יש כל מיני דברים שיכול לגרום לאדם שירצה לתקן אותם. ולכן זה אסור. אנחנו לא מכניסים את עצמנו למצב שאנחנו נעבור על איסור בשבת. אז באופן טכני יכול להיות ברכיבה באופניים כל מיני איסורים, כמו שאמרתי, ישוע כידון, חיזוק בורא, כל מיני דברים שאבא ואמא שכל כך דואגים שהילדים יוצאים, אז שהכל יהיה פרפקט, חס ושלום, שלא יהיה תאונה. אז אנחנו יכולים להגיע לפעמים למשהו מלאכה בתורה שכתוב שזה מלאכת בונה או מכה בפטיש, כן? זאת אומרת, כל מיני דברים שיחזירו את הכלי לקשירות וכו'. חוץ מזה, אנחנו במיוחד במקום קטן, אבל בכל מקום ומקום יש אופניים, אז העירוב זה סובב את הכבר מאוד קרוב לכבישים, בקלי קלות אנחנו יכולים לצאת מהתחום, לעבור על איסור תחומים. מעל ומעבר לכל, אני רוצה להסביר שיש עניין של עובדין דחול. זאת אומרת, מעשים שרגילים לעשותם בחול, אז אנחנו מנסים לא לעשות אותם בשבת, כאשר אנחנו מנסים לשמור על האווירה של שבת. אנחנו לא עושים שום פעולה שקורמת לטשטוש את ההבדל בין יום חול ליום שבת, ולכן זה אסור. אז
שבת זה יום שאנחנו בעצמנו מייצרים את השמחה שלנו, את הפעולות שלנו, ולא משתמשים בשום כלי מבחוץ. ואנחנו מעל ומעבר לכל צריכים לדעת שהשבת זה לא רק איסורים, זה מקראי קודש. אם תשיב עשות חפציך ביום קודשי וקראת לשבת עונג, אנחנו צריכים לעשות את העונג שבת. ואני מאוד מקווה שיקבלו את ההערות האלו, משום שזה מאוד מאוד חשוב לשמור על ההווי של שבת באזור שלנו, במקום שלנו. אף אחד שלא יגיד, אני לא נותן לילדים שלי. אם אתה נותן לילדים שלך לעשות את זה, זה ישפיע על אחרים. ובכל מקרה, חכמים והפוסקים האחרונים במשך 100 השנים האחרונות אסרו טלטול או טיול בשבת על אופניים עם 2 גלגלים. מעניין לעניין, עניין של שבת, אני רוצה לעניין של פסח. 30 יום לפני החג, כמו שאמרתי, שואלים ודורשים בעניין פסח. אז אנחנו כולנו יודעים שבשבת הגדול הרב קם ודורש, לא לפני זה. התשובה היא שגם לפני זה. הלא השבת זה שבת פרשת פרה. מה זה פרשת פרה? פרה אדומה. זאת אומרת, הפרשה של זאת חוקת התורה, שלקחו את הפרה האדומה, אפר פרה אדומה, כדי לטהר. פרה אדומה זה האניגמה, מטהר את הטמאים, מטהר את הטהורים. ואנחנו קוראים את הפרשה. אנחנו גם כשל פרה אדומה, משום שבעבר, כדי להתכונן לעלייה לרגע ולהבאת קורבן הפסח, אדם היה צריך להיות טהור. אז בשבת פרה בעצם זה ההכנה לקראת הפסח. ויותר מזה, יש כל מיני תפילות שאנחנו אומרים יוצרות, שזה לא כל כך פופולרי היום, בגלל שקשה לנו להסתגר ולהבין את הלשון הקודש, אבל היוצרות מדברים על הרבה מההלכות שמתקרבים לפסח. האם יש מסר לפרשת פרה היום? יש מסר חשוב שמקשר לשאלה שנשאלנו, וגם כן לפרשת השבוע. בפרשתנו אנחנו קוראים על משה רבינו, ששבר את הלוחות. מה הקשר בין שבירת הלוחות ופרה אדומה? רש"י אומר, מביא את החז"ל בפרשת חוקת, מביא את איזה משל, כמו משל לשפחה שעבדה בארמון של המלך, שהילדה שלה לכלכה, אז אמרו לשפחה, לכיה תנקי את הלכלוך. אותו דבר, העגל, עשו את העבירה עם העגל, הפרה צריך לבוא לכפר על העגל. נו, זה משל, אבל מה המשמעות היותר עמוק בעניין זה? אני חושב שיש קשר הדוק ביותר. אתם יודעים שהחטא של עגל הזהב לא היה בעצם שעבדו העגל, שיצרו עגל. זה לפני זה, שלא קיבלו את הסמכות של אהרון וחורו. הלא כשמשה רבינו עלה ההר, הוא השאיר את אהרון וחורו כממלא מקום. אבל הם לא הם מוכנים לקבל את הסמכות. הם לא שמעו להם, למרות שחור אמר להם לא לעשות, הרגו אותו. הם היו צריכים לשמור לחור. במקום זה, הם אמרו לחור מה לעשות. ואהרון עשה מה שהוא עשה, כדי לא להפוך את המצב ליותר חריף. הם לא ידעו לקבל על עצמם סמכות. בא הקדוש ברוך הוא ואמר להם, אני אלמד אתכם, אתם צריכים ללמוד מה זה סמכות. אני נותן לך מצווה של פרה אדומה, שזה דבר שלמה המלך אמר, אני לא מבין. יש היגיון, אבל הוא לא יכול להבין. אבל אתם צריכים לקבל עליך סמכות. פעם זה סמכות לעשות דבר שזה בלתי ניתן להסבר אצלכם. וגם כן לחזור לעניין לשאלה של אופניים, ככה פסקו רבותינו, כל פוסקים האחרונים פסקו במשך 100 השנים האחרונות שלא רוכבים על אופניים בשבת. אבקש לכולם לשמור על קדושת השבת במקומנו. שבת שלום. שבת שלום.